ברוכים הבאים לטקס חלוקת פרסי מפעל הפיס לאמנויות הבמה. נועה דר. קודם כל אני כמובן שמחה ונרגשת להיות כאן ומודה לכולכם שבאתם. איגור ברזין. רציתי רק להגיד תודה רבה לשחקנים, חברים שלי, בזכותם אני פה. בקטגוריית תיאטרון משחק, מסמדר יערון. לעשות אומנות לוחמת, אבל לוחמת בשביל הטוב. שחקנית קולנוע עלילתי, דנה איבדי. דנה, אני אוהב אותך. אז תודה לכם, ותודה לבעלי ואהובי. והזוכה בפרס מפעל הפיס לאמנויות הבמה בקטגוריית קולנוע דוקומנטרי מוענק לדוד אופק. תודה. וכעת הזוכה בפרס מפעל הפיס לאמנויות הבמה בקטגוריית במאי קולנוע עלילתי אבי נשר. קולנוע בשבילי זה לא מקצוע. קולנוע זה סיפור אהבה. אנסמבל מיתר. תודה אחרונה למפעל הפיס שהביאנו עד הלום. תודה. בפרס מוזיקה קלאסית מלחין הינו איתן שטיינברג. אני מקווה ומתפלל שהמוזיקה שלי נענית ותמשיך לענות לקריאה הזו. תודה. הזוכה בפרס מפעל הפיס לאמנויות הבמה בקטגוריית מוזיקה ג'אז מבצע הינו יובל כהן. לסיום, לכל האנשים, חלקם מוזיקאים וחלקם פשוט בני אדם, תודה רבה. אחרון, אבל חביב עליי במיוחד, בקטגוריית מוזיקה ישראלית יוצר זוכה רע מוכיח. לא מאמין שזכיתי בפיס. אפילו לא מיליתי כלום. תודה רבה לכל האומנים שהופיעו כאן הערב, לצוותי השיפוט, למועמדים, וכמובן לזוכים שמוכיחים מדי יום את כוחה של האומנות בעיצוב פני העולם בו אנו חיים. תודה מיוחדת למפעל הפיס ולקרן לנדאו שממשיכים לתמוך, לטפח ולגדל את אומני הבמה שרואים באומנותם דרך חיים. נפגש בשנה הבאה.